שאלה מעניין שיש בה כמובן קשר לפוליטיקה, אבל יש בה ללמד באמת לגבי הוויכוח של נתניהו התחיל עוד פעם את הקשרים אחרי ההתנצלות עם טורקיה, עם ארדואן, וצד שני יש מתנגדים, פחות מעניין ביותר, בגלל שהם טוענים שסוף סוף ארדואן שונא ישראל ואיסלאמי, קשור לחמאס וכל הודעה שיעשה בצעות לישראל כשיגיע העניין הזה. אם כן, יש לנו פה את ארדואן מופיע וחמאס, איזה חמאס, דילוג אותיות שבו, והסלאמר של חמאס, למעשה זה האות של המלאך של השטן, של המלאק, הסמכאל. יש לנו פה את הסמכאל מופיע. מעניין שגם החמאס כתוב בספרים שחמאס זה קשור לסם, אותיות סם והחטא. יש לנו פה אויב, כיוון שהיא בישראל, והכי חשוב למעשה שהוא איסלאמי, בגלל שאיסלאמי הוא קשור לחמאס, ומאלה גם כמובן מתנגד לישראל, כך שהתמונה הכללית כמובן היא שארדואן אויב ישראל ויעשה צרות לישראל, שיגיע לעניין של חלוקת הארץ כמובן, ו מה שרואים פה באמת זה, כפי שאמרנו, מאוד מעניין להיות בזה טבלה קטנה ואיסלאם מינימלי בתורה. ללא ספק, יש בו לימוד חשוב אם יש לנו עסק.